היום הגענו לשלב האחרון לכאורה, לקראת גיל המעמוד והבחרות, הוא שחרור החץ. שימו לב, חץ באוויר, וכולנו נרשום את מה שאני אומר, מי שרושם, עם הרבה מרקרים. גיל ההתבגרות, החץ באוויר. למה בחור נקרא בחור? כי יש לו בחירה. אין לנו אפשרות לשלוט על בחירה של בן אדם. הלוואי שהיינו שולטים על הבחירות שלנו, או לשלוט על בחירות של מישהו אחר. שהחץ באוויר אתה יכול לדבר איתו, לייעץ לו, לצעוק לו מרחוק, הוא לא חייב לבצע מה שאנחנו אומרים לו. התרגלנו שעד היום הוא ממושמע. מהיום הוא עושה מה שהוא רוצה, הוא בן חורין, הוא ילד גדול, הוא אדם מבוגר. זאת אומרת שאין לנו כבר שליטה על החינוך שלו. מגיל 12-13, תרשמו, עזוב, 11-12, בסקאלה הקיצונית השמאלית, כבר אין לנו שליטה על הילד. היום לא נלמד איך לחנך אותם, כי זה עבוד. נלמד לא לעשות טעויות. לפחות לא לעשות טעויות. חינוך כבר נגמר מזמן. ילד בגיל 11-12 כבר פחות או יותר קיבע את הפנימיות שלו, את תפיסת עולמו. נכון שהוא יגדל ויגדל ויהיה דברים, הוא יתבגר, זה נכון. אבל מבחינה חינוכית גמרנו. מה שנשאר עכשיו זה לא לעשות טעויות. לכן אנחנו נלמד איך לא לעשות טעויות ולשמר את המצב שלא יתפרץ הבעיה עוד יותר, ואז באמת גם לנו שליטה על הדבר. אם כן רבותי, אנחנו אוחזים בעיריית החץ בשלב השחרור, החץ נורא. הקדמה 2. בהתפתחות האדם ישנם מספר שלבים, ואנחנו נצביע היום על השלב שאנחנו מדברים עליו. לא יודע אם אמרתי לכם, אבל אני אגיד את זה על רגל אחת. יש הבדל גדול בין לשון הקודש לשאר הלשונות. לפני קצת יותר מ-50 יום, בעלך עמד, למה 50 יום? לא מזמן, שבועות, שבוע שעבר. עמד בעלך ואמר, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, אשר בחרבנו מכל עם ורוממנו מכל. והסברנו, למה עם ישראל עומד ואומר, אנחנו הלשון, השפה שלנו הכי טובה בעולם? מה זה השוויץ הזה? כי זאת המציאות. יש הבדל בין לשון הקודש לשאר הלשונות. לשונות אומת העולם הם לשונות הסכמיים. לשון הקודש היא לשון מהותית. החליטו באמריקה לפני כמה מאות שנים שלזה קוראים טייבל ולזה קוראים צ'אר. למה? ככה. לחמור קוראים דנקי ולקוף קוראים... למה? בננה. ואם היו הופכים וקוראים לחמור מנקי ולקוף דנקי, שום דבר לא היה קורה, תאמינו לי. אם היו קוראים לזה צ'ר ולכיסא טייבל, העולם לא היה נחרב. אבל בלשון הקודש, המילה מתארת את המהות, כי רק זה אפשר להגיד על זה. דיברתי איתכם על זה פה בהזדמנות פה? על בעלי חיים ועל שמות בני אדם? פה דיברתי איתכם בפורום הזה? כן.